סיבה. תום ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח, וריח משקר שלך, וכך אותך אני זוכר. גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם, צחוק מאיר את השמיים. עכשיו מהבית שלי אני מדברת גם למצלמה. מזכיר שהמשחק כל מיתר, נמשך סופת שלג, אני בתוך סופת שלג ומדברת איתך מיכל. יאללה בואי מהר לפה. בואי עכשיו בואו. ביי. משהו מדהים, הילדים יצאו ואנחנו בתוך שלג. אני מצלמת עכשיו את הבית שלי, אני נזהרת לא ליפול, כי אני עם נעלי בית. מלא. עכשיו אני בתוך השלג. עכשיו אני כמעט נפלתי. זה הבית שלי. זה בית, כולו שלג, החדר של שירי, הבריכה. בואו נראה את הבריכה בשלג. מדהים, פשוט מדהים. השלג מגיע לי עד הברכיים. הנה הבריכה שלנו. מדהים, פשוט מדהימה ביופייה. כולה מושלגת מסביב. הבריכה בכלל לא קר, נעים. הנה הבריכה עם שכבת דקיקה של קרח ומסביבה שלג לבן. הבית של איצ'ה כולו מושלג. אסתכל מתוך עיניי, אחבק אותך ויחד ננצח במשחק. בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. אבל אני רוצה להגיד לך שיר וטל, שיר שלנו וטל, שאומנם אחינה והחתונה זה באמת משהו סמלי, אבל אנחנו מכל הלב, אני אבא, האחים, רוצים ומאחלים שזה תהיה באמת שותפות לכל החיים. הרבה אהבה, המון חברות ביניכם, הרבה הבנה, הרבה סבלנות, והעיקר שתהיה לכם שנים ארוכות וטובות יחד, בריאות המון ומכל הלב, ופרנסה טובה כמובן. עם הקסם שבלב, בוא נשכח את הכאב, רק עוד רגע ובינתיים נזכור בשם כל המשפחה שלנו, שמגיעים לגיל, יש גם אחות חיילת גדולה, ואחות חיילת שמאוד אוהב אותה, ואח שהוא בתיכון, הוא לא יכל להגיע עכשיו, ואומרי שהוא גם פה בבית ספר מיתרים, ואבא ואמא, אני מברכת שכל המשפחה, את גיל, שקודם כל ימשיך להיות כזה שמח ועליז וחמוד ומתוק, השני, שיצליח בגן חובה ויעלה לכיתה א' חזק וחרוץ ואמיץ, ושכל החברים שלו יאהבו אותו כמו שהוא אוהב מאוד הרבה חברים. מאוד החיים יפים כל כך. לזכור שהמשחק נמשך אבא
נזכור שהמשחק... יושבים בבית הקפה, שותים, הזמנו סלט. עופר מדבר נהדר סלט. בואי שרית, אפילו מטריה. די אמא. איזה יופי. ניסה, תצלם אותנו. התאריך 28. אין פה תאריך. 2000. לא יאמן. השלג הזה, לא יאמן. בעצם זה לא שעשיתי? הוא היה. מסכן היד שלו. מתוך עיניי, אחבק אותך ויחד ננצח במשחק. אמא, תקשיבי לי טוב, את לא בכית ככה שאני התגייסתי, מה זה צריך להיות? מה זה? היא התרככה. את לא רואה שהוא צלם? שאני פה לבוא עליך. על יום של אושר, תמימות ויושר, על יום עצוב שנעלם, שורות על בית וכפיים, שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שקרבת, תודה על מה שלנו נתת, על שיר נדרת, יוקר מקסים, עומרי חייל, אין מה לומר, על גיל מוכשר, בכדורסל, על ילדינו, שמור אלי.